אם את או אתה בעלי עסקים, אני בטוח שלמדתם ושהשקעתם כדי להפוך לטובים ביותר. אבל זה שאתם יודעים שאתם הטובים ביותר, לא מספיק כדי להיות עסק מוביל בתחומו. בשביל זה, אתם חייבים שכמה שיותר לקוחות פוטנציאליים ידעו עליכם. הרצאת דגל היא הדרך המהירה והאפקטיבית ביותר להגיע לכמה שיותר אנשים, לתת להם להכיר אתכם ואת העסק שלכם, להעניק להם ערך מקצועי משמעותי ולגרום להם לבחור דווקא בכם. בתהליך מעמיק של אחד על אחד, נבנה לכם הרצאת דגל שתשלב את הסיפור האישי שלך או שלך עם הצד המקצועי-עסקי, כך שכל מי שישמע אתכם יסתקרן, יתלהב וירצה להיות לקוח שלכם. זה הזמן שכולם ישמעו על העסק שלכם ותהפכו לאוטוריטה בתחומכם. אז אל תתמהמהו, תשאירו פרטים ונהיה בקשר בקרוב.